Boker Tov Rabotai, Hayom Yom Shishi Erev Shabbat Kodesh, Shabbat Nahamu, Parashat Va'et Hanan, Vayom Gamken Tu Be'av, Shaya, Kefima Shemisupar Bagmara, Bemasechet Ta'anit, Hayom Simha Le'Israel, Hayom Shel Shayunif Gashim Atzeirim, והיו כל מיני שידוכים, וזה היה בכלל יום שמחה ואין כאן המקום להאריך, כי כבר למדנו את זה הרבה פעמים. ט"ו באב זה יום חשוב לישראל, יום שיש בו רוח של שמחה. ואנו נמשיך בענייני הקדיש והאמנים. היום נעסוק קצת בהבדלים בין האשכנזים לספרדים באמירת הקדיש וכו'. כידוע, האשכנזים, כשבאמצע הקדיש עונים שמי דקודשה בריחו, הם כולם אומרים בריחו. והספרדים עונים אמן. מה הטעם לשניהם? מוכרח להיות מקור לשני הצדדים? הבנתם את השאלה? אשכנזים, שמי דקודשה בריחו, בריחו. אנחנו אומרים שמי דקודשה בריחו, אמן. למה אנחנו אומרים אמן? למה האשכנזים אומרים בריחו? בריחו, הכוונה בארמית זה ברוך הוא. ובעצם הם חוזרים על המילים האחרונות של הקדיש, שלפני כן זה שאומר את הקדיש אומר שמה דקודשה בריחו. שמו הקדוש ברוך הוא. אז עכשיו צריכים להבין למה זה עונה בריחו ולמה הספרדים אומרים אמן. מצאתי בערוך השולחן בסימן נ"ו בסעיף ו. הוא הסביר את טעמם של האשכנזים על בסיס של דברי הרמה, רבי משה איסרלש. למה? שהוא כתב, מה כתב הרמה? הוא כתב שלא יפסיק בין הוא, המילה שמי דקודשה בריך הוא, שאחרי זה אנחנו אומרים אמן, אבל הרמ"א כותב שלא יפסיק בין הוא לבין המילים שבאו אחר כך. מהם המילים שבאות אחר כך? לעילה מן כל ברכתה. אז הרמ"א אומר אסור להפסיק ביניהם. עכשיו לגבי האשכנזים, אם אתה חוזר על אותם המילים זה לא נקרא הפסק, אבל לגבי הספרדים זה ייחשב להפסק. אמן זה הפסק. אתם מבינים את זה? כן. כשאתה חוזר בריחו, אז חזרת על המילים, אבל זה לא הפסק, כי העניין נמשך. אבל כשאתה אומר אמן, זה סוף דבר. נכון או לא? בסוף כל ברכה אתה אומר אמן. אז אם כן, זה הפסק. אבל הרמ"א פסק שלא יפסיק בין שמי דקודשה בריך הוא, אחרי הוא, למילים לעילה מן כל ברכתה. למה? כי דעתו בריך הוא שייך להמשך של המילים. כלומר, הכוונה שלו שמי דקודשה בריך הוא לעילה מן כל ברכתה, כלומר ששם, השם של הקדוש ברוך הוא מבורך למעלה מן כל ברכה. הבנתם? אז זה כאילו אין הפסק בכלל, זה המשך, שמי דקודשה בריך הוא לעילה מן כל ברכתה. אז עכשיו, כיוון שבאמירת אמן, כמו שאמרתי, זה יהווה הפסק ביניהם, למה? כי זה יסתור את הכוונה שאמר הרמ"א. זה לא יהיה כפי הכוונה. כי הרי לפי הרמ"א, עוד פעם, שמי דקודשה בריך הוא, השם של הקדוש ברוך הוא, ברוך לעילה מן כל ברכתה, למעלה מכל ברכה. אז זה כמו תואר לברכה, איזה סוג של ברכה שהיא למעלה מכל ברכה. אז אתה לא יכול להפסיק באמצע. זה שהם אומרים בריך הוא, זה לא הפסק, זה חזרה על המילים. אבל אצל הספרדים זה יהיה הפסק. למה? כי זה לגמרי מבטל, סותר את הכוונה של הפירוש של הרמ"א, מה זה שמי דקודשה בריחו. לכן האשכנזים לא אומרים אמן, אלא בריחו. שאף על פי שחוזר על המילים, אין זה הפסק בעניין, כי העניין כפי שפירש נמשך אצל האשכנזים. אבל לפי כוונת הספרדים, הבריחו חוזר על שמי דקודשה. כלומר, כשאנחנו אומרים שמו הקדוש, אז נטפל אליו המילים ברוך הוא. אני חוזר, כשאתה אומר שמי דקודשה, אתה אומר שמו הקדוש.
כשאתה אומר כבר על הקדוש ברוך הוא הקדוש, הנה אפילו במילים יצא לי, מה יצא לי? הקדוש ברוך הוא. כל אחד אומר הקדוש ברוך הוא. אז אתה רואה שכשאתה אומר הקדוש, יוצא שאתה מטפיל אליו, המילים ברוך הוא נתפלות אל הקדוש. כמו שאומרים בלשון הקודש, הקדוש ברוך הוא. אם כן, מה שבא אחריו, מה שכתוב לעילה מן כל ברכתה, זה מנותק לגמרי מהמילים בריחו, כי הבריחו שאנחנו אומרים, שמי דקוצ'ה בריחו, זה רק כדי, כמו שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא. אז ממילא, אין המשך, ההמשך הוא לא ישיר של לעילה מן כל ברכתה, אתם מבינים? זה כאילו ניתק את זה, ולכן אנחנו מפסיקים בעניית אמן. אני מעיז לומר שיד הספרדים היא יד העליונה בזה. מכמה סיבות. א', מצד הבנת העניין, שאנחנו אומרים שמי דקוצ'ה בריחו, זה כמו שאמרנו הקדוש ברוך הוא. ממילא זה לא קשור למילים הבאות לעילה מן כל ברכתה. לא כמו שהסביר הרמה כלפי האשכנזים. אז זה א', סיבה ראשונה, למה אני חושב שאנחנו יותר צודקים. וגם מצד זה שהרמב״ם פסק שאנחנו צריכים להגיד אמן אחרי שמי דקוצ'ה בריחו. הרמב״ם פוסק צריך להגיד אמן. עוד סיבה שלישית, בגלל שככה המנהג פשוט גם בקרב הרבה מן האשכנזים, כמו החסידים למשל. הם לא אומרים בריחו, הם אומרים אמן. רק האשכנזים, הגרמנים ועוד, הם שאומרים בריחו. אבל בכל אופן, כמובן יש מקור לכל צד ויש טעם לכל צד, וכל אחד כמובן ינהג כפי המנהג שלו, כפי מנהג אבותיו. כמובן? אנחנו נעסוק בעוד שאלה הקשורה להבדלים בין אשכנזים לספרדים בקדיש. כידוע שבקדיש האשכנזים, לפני שאתה אומר קדיש, הם עומדים, נכון? כלומר, עומדים לכבוד הקדיש. הספרדים נשארים יושבים, הם לא עומדים. נכון או לא? אנחנו עומדים או לא? לא עומדים. מתי כן עומדים? לא, לא. מתי עומדים? אם היית כבר עומד. אם היית עומד לפני הקדיש, אז אתה נשאר עומד. כי זה לא יפה, כי זה ביזיון, כי ביכול לשבת אחרי שהתחיל להגיד יתגדל ויתקדש. אבל אם היית יושב לפני כן, אתה לא צריך לעמוד אצל האשכנזים, אתה יכול להישאר יושב. אז עכשיו יש לנו כאן הבדלים. האשכנזים, לפני הקדיש הם כבר עומדים לקראת הקדיש. הספרדים לא עומדים לקראת הקדיש, אלא רק אם היו עומדים לפני כן. מה הסיבה לשניהם? למה אנחנו נשארים יושבים? ולמה האשכנזים עומדים? והיום אתה רואה בדור חלש שכזה, הרבה בעלי תשובה שהם נשארים עם הארץ, עמי הארץ לדעתנו, לצערי הרב. אז הם לא יודעים איפה הם נמצאים. הרבה פעמים, רק לפני כמה ימים מישהו שאל אותי, אני רואה קבוצה גדולה של ספרדים, לפני הקדיש קמו. ואומנם למה? כי הורגלו להתפלל אצל אשכנזים, אז נשארו ככה למרות שהם עכשיו בבית כנסת ספרדי. אז מישהו בא ושאל אותי, כבוד הרב, אומר לי, נכון שהם לא צריכים לעמוד, ממש בתמימות, כי הם לא יודעים לא מזה ולא מזה, כך שהם לא יודעים כבר מה לעשות. אבל זה ברור, כידוע, שהספרדים יושבים במשך הקדיש. רק אם זה, אם היה, כפי שהסברנו, אם עמד לפני כן. אבל האשכנזים עומדים לכבוד הקדיש. השאלה היא, מה המקור לכולם? אז נתחיל בתשובה. הרמ"א כתב בסימן נון וב בסעיף א', בפירוש הוא פוסק, הרמ"א זה של האשכנזים, שיש לעמוד כשעונים קדיש ככל דבר שבקדושה. כמו שאתה עומד, כשאתה אומר נקדישך ונעריצך, אתה עומד כדי להגיד קדוש, קדוש, קדוש. ככה צריך גם כן לעמוד כשאתה אומר קדיש. כשאתה אומר ברכו את השם המבורך, כולנו עומדים, גם ספרדים, גם אשכנזים. למה? כי ברכו את השם המבורך זה דבר שבקדושה. לכן הרמ"א פוסק שגם קדיש, כיוון שהוא נחשב לאחד מכל דבר שבקדושה, ממילא צריך לעמוד. זה הפסק של הרמ"א, וזה המקור לאשכנזים, למה הם קמים כשמתחילים קדיש. הבנתם? עכשיו נשאר לנו הבעיה, הספרדים. למה אנחנו לא מוטל עלינו לעמוד כמו כולם, כמו האשכנזים? רק אם היית עומד לפני כן, שזה סברה פשוטה.
אבל מה שאמרנו מקודם שהרמה פוסק שצריך לעמוד, זה לא כולם בדעה זו. לא כל האשכנזים, אפילו המהריל. המהריל זה הקדמון, זה המקור הקדמון החשוב ביותר למנהגים האשכנזים. המהריל. והוא מקור ראשון במעלה למנהגי האשכנזים. והוא כתב בדרשותיו שלא היה עומד לא לקדיש ולא לברכו. אנחנו רק בענייה עושים תנועת עמידה. או אם היית כבר עומד. אבל כל קדיש, ככה הוא כותב, כל קדיש שתפסו מעומד, היה נשאר עומד, כמו שאמרנו, כמו שהספרדים עושים, אם היית עומד לפני הקדיש, אסור לך לשבת. אבל אם אתה היית יושב, אתה נשאר יושב. אז הוא היה ככה אותו דבר, המהריל עצמו של האשכנזים היה נשאר, היה יושב, ורק אם הוא היה כבר עומד, אז היה עומד, ממשיך לעמוד עד שיסיים אמן יהיה שמי הרבה מברך. וככה גם כן מובא בתז, שהוא גם כן אשכנזי, הטורי זהב בסימן נון גימל בסעיף קטן א', ובאמת יש לתהות על כך. אלא, בוא נראה את סודם של דברים. לפי הקבלה נראה שאין לעמוד. לפי הקבלה לא לעמוד בשביל קדיש. וכך כתב רבי חיים ויטל בשער הכוונות של הארי הקדוש בסוף דרוש הקדיש דף ט' זין. וזה לשונו. שימו לב ללשונו של רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי. הוא כותב ככה, מורי זיכרונו לברכה, מי זה מורו? הארי. הוא לא היה קם מעומד בעניית אמן יהיה שמי הרבה של הקדיש. הארי הקדוש, הוא גם היה אשכנזי, נכון שהוא התחתן עם ספרדיה, אבל הוא היה אשכנזי. אמנם הוא העדיף הרבה, הרבה מנהגים הספרדיים, הם בעצם, שהארי העדיף משום מה, ודווקא, יש לו קרבה גדולה לספרדים, בקיצור. עכשיו, כשהיה, לא היה קם לעמוד, בעניית אמן יהיה שמי הרבה של הקדיש, והוא אמר לו, ככה מספר רבי חיים ויטל, כי הלשון הנזכר בירושלמי, בתלמוד ירושלמי, שמשמע ממנו שצריך לקום בעמידה, כי זה עוד מקור בירושלמי, בתלמוד ירושלמי כתוב שצריך לעמוד. אבל הארי כותב, רבי חיים ויטל אומר, שהארי אמר לו שזה טעות בירושלמי, זה מוטעה, וזה לא מהתלמוד ירושלמי עצמו, אלא איזה הגהה של איזה חכם, והאחרונים התפיסו את זה אחר כך בתוך דברי הירושלמי. תאר לעצמך איזה גילוי זה. שהארי טוען שמה שאומר הירושלמי שצריך לעמוד בקדיש הוא מסתמה אחד המקורות החשובים לדברי הרמה שאמר שצריך לעמוד, הוא אומר זה טעות. אמנם, מוסיף רבי חיים ויטל, כשהיה בקדיש של אחר העמידה של שחרית או של ערבית או של מנחה וכן בקדיש תתקבל של אחר חזרת ספר תורה להיכל, אז היה נשאר עומד. למה? כי הוא היה כבר עומד. נכון או לא? כי הרי קדיש תתקבל. זה בדיוק אחרי עמידה, אתה עומד, אז לא שייך שהוא ישב. אותו דבר גם כן, כשאתה מחזיר את הספר תורה להיכל, כולם עומדים. אז אם הוא יגיד קדיש אחרי זה, ודאי שאם הוא כבר עומד, אז לא. אז הוא גומר עניית הקדיש, ואחר כך היה יושב. בעצם כך כתב הבן איש חי גם כן, בפרשת ויחי, עוד ח'. ועוד עיין שם בכף החיים, שם בסעיף קטן כף, שכתב שם, שאף על פי שהארי, נהג לעמוד בקדיש תתקבל, כמו שאמרנו מקודם, מנהג המקובלים בית אל, שימו לב, מנהג המקובלים בית אל, שאין עומדים אפילו בקדישים האלה. זה הסיבה דרך אגב, למה אין לנו קדיש תתקבל, unless אם זה יום כמו היום, שאין בו תחנון, אבל יש תחנון באמצע, ממילא אתה בלב אחי יושב, עד אשר יש בביתך והובא לציון אתה יושב, וכשהוא אומר קדיש תתקבל, כולם יושבים. רק הארי אומר שהיה עומד, אבל הבן איש חי כותב, אפילו שהארי נהג לעמוד בקדיש תתקבל, המנהג של המקובלים של בית אל אינם עומדים אפילו בקדישים האלה, אלא אם כן היו כבר עומדים כשהתחילו את הקדיש. וככה פסק לא פחות מהמגן אברהם, שהוא האחרון הכי מובהק אצל האשכנזים ואצל כולם גם כן. שם בסעיף קטן דלת, שאם היה יושב, אין צריך לעמוד. פסק של מגן אברהם. אם אתה כבר יושב, לא צריך לעמוד. אז אנחנו, נראה לנו מסתמה, כמו שאמרתי בשאלה הקודמת, שנראה שיד הספרדים על העליונה,
ככה נראה שגם כן בעניין הזה. אומנם מצד העובדה שאם היית עומד תמשיך לעמוד, זה מראה שוודאי זה חשוב לעמוד, אבל לכתחילה לעמוד בגלל הקדיש זה נגד הקבלה. טוב, נסתפק בזה להיום.